פוליטיקה. ואז בואו נדבר רגע על הרבע יומיום של פולודני, שאני חושב שבאמת צריך היה לעשות אותו. מה עושים ביום יום כזה? מספרים על בן אדם כמה הוא חכם, כמה הוא טוב, כמה הוא יפה, כמה הוא צנוע. אנחנו מבטים על פולודני שום דבר. אז מה עושים? מביאים מורים, חברים, תלמידים שיספרו עליו. דרך אגב, יש פה שניים מהמורים שלנו, מושי אייל ואיתן סאס. לא הביאו אותם, כי הם מכירים אותו. היו תלמידים, היו חברים שדיברו לטובתו. עכשיו. מה כבר אפשר להגיד? אז הם אמרו בעצם, הביאו את מרים מארצות הברית, כי מארץ זה לא מספיק, הביאו את יעל מארצות הברית, כי מארץ זה לא מספיק. גם מארצות הברית לא מספיק, הביאו מרחובות. בשביל להציל את המצב, הביאו מרחובות. בסדר, דבר יפה, אין מה להגיד. אז עכשיו, לאור כל הדברים האלה, זה כבר עסק שלכם להחליט מה מהתכונות היפות האלה שהזכרתי, כמו חוכמה, טוב לב, יופי, צניעות, יש פה. שכנעו אתכם טוב, לא שכנעו אתכם חבל, אבל זו סיבה מספקת לגמרי לערוך את רבע יום דיון. הרבע השני, סטרינסקי. סטרינסקי לא צריך שום דבר מאף אחד. אף אחד בעולם לא משבח אותו יותר מה שהוא משבח את עצמו. והיות הוא גם משמדה, אז הוא שם גבול כמותי, זה סטרינסקי. עכשיו כולכם, הוא מחלק אתכם לדרגות שונות. אתה פה. מספיק שהוא רואה בינתיים, הוא עושה לו, הוא עושה ככה, הוא כבר מבין באיזה חלק הוא מה... טוב, בשנים האחרונות דברים השתנו לרעה. ברור שרוב האנשים הם בחמישה סנטימטר תחתונים. אבל הבן אדם כבר לא יכול להתכופף כל כך. זאת אומרת, הרבה מאלה ששם היום כבר אנחנו אומרים להם אתם פה. אז טוב, זה מה שיש. הסברתי יפה למה קולודני צריך רבע יומיום, סתם יש לי פרוצה. לסיום אני רוצה בכל זאת להודות ליזמים, שני הפרופסורים שלא... מי כסף? מה היזמים? שני היזמים. שאנחנו לא מזכירים שמות, זה שטיין ולזר, והאחרים שהשתתפו בארגון, ובעיקר להודות לכם, אבל בסך הכל ברור שלבוא הנה היום זה עונש. כולכם יודעים וגם אנחנו יודעים. אני למשל, שמדמינים אותי לדבר כזה, אם אני לא מצליח להתחמק, ואני בא, לפחות לעצמי אני חושב, אני לא אומר, אני אבל חושב, אני גם לא מאחל. שנגיד, החתן השמחה יהיה חולה או משהו. לא היה לכם מזל, ושני החתנים בריאים. גם בריאים וגם אם אתם מביטים עליהם, אתם רואים שבעצם הבריאות פורצת מהם החוצה. טוב, אני מבין שאנחנו סיימנו, ואנחנו הולכים בעצם לעניין העיקרי היום, לאכול, עד עכשיו היה כיבוד לגמרי בשפע, וגם היה טעים, אז קדימה לנו.